מה קורה? מה נשמע? אני באחד הסרטונים, אם אתם זוכרים, שראיתם ביוטיוב שורטס, שאני אמרתי שאני אעשה סרטון של פיפה. בואו אני שנייה אזכיר לכם, בפיפה הזאת אני מתכוון, בואו אני שנייה אזכיר לכם. חברים, מה קורה? היום אני אעשה לכם. אתם רואים כתוב סרטון של פיפה? בואו ניכנס לפיפה. EA Sports, it's in the game. היום אנחנו לא נשחק משחקים, אני אראה לכם דברים שאתם יכולים לעשות. מי שמשחק כמובן זה בשבילו. בוא נחכה, הנה. זה לא יהיה ספר ארוך, למשל 20 דקות. אולי במקסימום אוקיי, הנה 5 זכיין ברצלונה בליגת האלופות במשחק. הלאה, בוא נתחיל. תראו, מי שרוצה לעשות את החבילות השחורות, הוא הולך לזה, לוחץ, נשאר באחרון, לוחץ על זה. יש עוד כל דברים, זה של השחקנים, טוב, זה של המשחקים, אתם לוחצים על כחול, זה המשחקים, זה השחקנים שאתם יכולים לעשות בזה, תראו, אוקיי? וזה הדמות הכי טובה, זה קריסטיאנו רונלדו 102, ערב הסעודית, האנימציה. זה המשחק. אם אתה עושה את הרמה הכי קשה נגד שחקנים ממש קשים, אתה לוחץ 400 ואתה מקבל 400. ונראה לכם. אני בזבזתי על כמה דברים. אם אתה רוצה להשיג את רונלדו, אתה חייב בכל כמה ימים לעשות 400, ואולי זה יצא לך 3 ימים אולי, ואחד המשחקים של הטלפון. זה דבר ראשון. מי שרוצה לעשות אתגרים שווים ממש, הנה יש את הגביע הזה, מי שלא עשה, יש לו את זה. אני רוצה לומר לכם משהו. באחד מיעלה אין באמת החבילת 100 עד 107, רק באחד יש. הנה זה מראה לכם, בגלל זה יש 2. זה מראה לכם או 91 משפר, או את חבילת 100. לפעמים זה יוצא ככה. היה עליו לשחקן הזה הגרלה, אני סיימתי אותה, בואו נראה לכם. הנה, כמו שאתם רואים בשנייה, העדכון החדש שלה, זה שהיה לפני נראה לי 3 ימים. הנה, זה הדמויות שלי, והנה השחקן פה בספסל. אתם רואים? אני אומר לכם הכל על המשחק הזה. היה לא צריך כאן אתגר, אבל ממש קשה. שהיה לי מאוד קשה להשיג, אני לא הצלחתי. 6 משחקים קשים בטירוף נגד הרובוטים. וזה הדברים המעניינים, לא כל כך, ונראה לכם דברים יותר מעניינים. פה יש לכם את התיקון המוזיקלי, שאני דווקא ממש אהבתי אותו. אני לא יודע מה קרה פה, אני כבר אמור להשיג את השחקן הזה, 105. לא יודע מה קורה פה, אני עשיתי את כל השלבים כמו שאתם רואים. הנה זה כל הדברים, יש לי את זה ואת הלבן הזה ואת הגוף ואת הכחול. ואם אני אמצא עוד דברים מעניינים אני אשתף אתכם. בכל מקרה אני אומר לכם את זה בקצרה. זה כל הנושאים של הדברים. זה
אימון של כמה דקות לבעיטות לשער. זה משחק. זהו, אני לא ראיתי עוד דברים ממש מעניינים חוץ מליגת האלופות והעיקרים האלה, ואם יש אני אשתף בעוד סרטון. ביי חבר'ה, אוהב אתכם.